מה אני הולך לעשות בכנס בכ"ח באב? אני מלמד אתכם איך להתראיין. כי יותר מדי פעמים רבנים מגיעים לראיון רדיו, ראיון טלוויזיה, ופשוט אוכלים את המלכודת שהמראיין שם להם. ואין פה שום כוונה טובה ושום תמימות. מחפשים הרבה פעמים להוציא מכם את הכותרות שאחר כך יביישו אתכם, ויביישו ויכולים גם לגרום חלילה וחס לחילול השם. אז עכשיו אני לא יכול ללמד אתכם כלום על יהדות, ולא ללמד אתכם כלום על הלכה, אבל אני כן יודע איך מתראיינים, ואני כן יודע מה הטריקים של מראיינים, ואני כן יודע מה צריך לעשות מרואיין כדי לא ליפול לתוך הטריק הזה שלאן שרוצים לקחת אותו. ולכן חשוב שתגיעו לכנס הזה, וחשוב שתיכנסו לשיעור אצלי, כי השיעור אצלי הוא טיפים מעשיים, כן? כי בסופו של דבר, מוקש שאתה רואה, עדיף לא לדרוך עליו, אם אתה יכול להתחמק ממנו. אז תזכרו, כ"ח באב, אני אהיה שם, אתם תהיו שם, אנחנו נעשה שיעור מעניין על איך מתראיינים.